שלום עקיבא. אהלן. בן כמה אתה? 27. 27, והגעת לפה בן 18 לפני גיוס? כן. מה חיפשת בגיל הזה? בהתחלה חיפשתי מקום להעביר בו את הזמן, לפני הגיוס שלי שהיה במרץ, ככה שאחרי התיכון היה לי מרווח כזה של זמן שלא היה לי מה לעשות. והתלבטתי אם ללכת לעבוד או ללמוד, בסוף החלטתי ללמוד תורה. מה קיבלת פה? קיבלתי הרבה חברים, דבר ראשון, וקיבלתי גם לימוד מאוד עמוק, שמאוד נגע בי, ומאוד העיר לי מקומות בחיים שלי ובלב שלי, שלא נגעתי בהם עד אז. כמו מה למשל? תן לי דוגמה אחת. אני חושב שהיו הרבה שיעורים על מידות, על הנפש, על זוגיות. כל מיני דברים שאתה לא בדיוק מתעסק איתם בתיכון, לא בצורה עמוקה, לא בצורה רחבה, לא בצורה לימודית. וזה היה מאוד משמעותי בשבילי, נתן לי כלים מאוד משמעותיים להמשך החיים שלי. כולל היום? כן, בטח, אני ממשיך לבוא ללמוד פה הרבה שנים אחרי, שיעורים לבוגרים. מאיפה אתה? במקום למשל. ועכשיו? קריית שמונה. לומד שם במכללת תל חי. אני קופץ לפה, ללמוד גמרא פעם בשבוע. מה אתה לומד? חינוך ופסיכולוגיה.